היינו אני ורבי אברהם באיזה הכנסת ספר תורה. ראיתי שם בן אדם, לפני כמה שבועות, ראיתי שם בן אדם שרצה פעם להזמין שיעור תורה, אז הוא שמע שצריך לשלם לצלם, דלק, לאורך, שזה טונות של כספים. אז הוא אמר, על מה? למה לא בחינם? אז הסבירו לו, אמרו לו, תשמע, הצלם מקבל ככה וככה. האורך שעורך את השיעור 13 שעות עריכה, מקבל ככה וככה. הדלק של הצלם, הדלק של הרב, ההוצאות, הגרפיקאית, המזכירו, כל הדבר הזה, הרב לא עושה התרמות. הרב לא עושה דמי כניסה. הרב לא מטרים ומוכר קמאות ותמונות וחרטות. הרב עושה לשם שמיים בה. טוב, הבנתי, מחק אותנו. אחרי 3 שנים, ספר תורה לפני כמה שבועות, ביקש שנגיע, אמרתי, מה? נכבד אותו, נלך. השם עדי ישי. השם עדי ישי. הוא הוציא מהכיס סטפות של דולרים. 100. היה שם זמר, לא דתי, לא חרדי, כלום. שעם הכסף שלו, אני יודע, אני מכיר אותו מה עושה. רוב הזמרים מה עושים? אני אומר לך. רוב הזמרים מה עושים עם הכסף? סמים, אלכוהול, זנות, עריות, ילדות, קטינות, ומה לא? זה מה הם עושים. ואותו זמר שר, ומסלסל, והוא מדביק לו לא 100 דולר במצח, השם עדי. חבילה של מאות. 1,000, 2,000, 5,000, 10,000. הוא שם פה, שם פה. היינו שם איזה חצי שעה. אני אומר לך, מישהו אמר לי, הוא בא עם 50,000 דולר בכיס, לא נשאר לו. מעבר למה שהוא סגר איתו. הזמר שמחר הולך עם הבת שלו, או עם הבת של מישהו כאן, זורק אותה אחרי שהיה איתה, עושה סמים ואלכוהול, הוא הצדיק שצריך לפרנס אותו. אבל רב שבא לשם שמיים, אדם שיש לו ילדים בבית חרדים, דתיים, גנים, אוכל, שתייה, מאכלים, חגים, שבתות, תשלומים, 400-500 שקל, זה גנב. אתה מבין איזה עולם נהיינו? זמר שעושה חפלות, מדביקים עליו כסף, עם הכסף הזה הוא עושה דוסה באף, כן? בן פורת יוסף עליו, מרביץ קריסטלים כאילו זה שתייה של מנטה 2 ליטר, 3 ב-10, בן פורת יוסף גומר את עצמו, את הילדים שלו, את המשפחה שלו, את זאת שהוא הולך לגעת באחרי מהסטלה שלו, זה מדביקים עליו מאות אלפים. אבל מי שיושב כאן להציל אותנו מהזבל האנושי הזה, זה גנב. וזה אומר הקדוש ברוך הוא, לכן קיללתי אתכם כללה זו. מי שלא משקיע בתורה, תזכרו את זה. מי שלא משקיע בקדושה, תזכרו את זה. מי שלא משקיע בתארה ובצניעות, תדעו את זה. הקדוש ברוך הוא אומר, בממוני אשר נתתי לו, קיללתי, אני מקלל אותו. תזכרו את זה.